מדינת ישראל. לכל מדינה בעולם יש דגל, סמל והמנון. ולכל מדינה יש מקום. הדגל, הסמל וההמנון מספרים לנו דברים על עם ישראל ועל מדינת ישראל. בואו נלמד מה מיוחד בכל אחד מהם. דגל ישראל. לכל מדינה יש דגל רק שלה. דגל מיוחד רק לה. מה יש בדגל של מדינת ישראל? בדגל של מדינת ישראל יש פסים בצבע כחול. הפסים בדגל מזכירים את הפסים בתלית. באמצע הדגל של מדינת ישראל יש מגן דוד כחול וקטן. יש מגן דוד על הרבה דברים יהודיים. על בתי כנסת, על כיפות, על סידורים ועל חנוכיות. סמל מדינת ישראל. לכל מדינה יש סמל רק שלה. סמל מיוחד רק לה. מה יש בסמל של מדינת ישראל? בסמל של מדינת ישראל יש מנורה של זהב. שני ענפי זית בצדדים שלה, ומתחת למנורה כתוב ישראל, השם של המדינה. המנורה שבסמל המדינה מזכירה את המנורה שהאירה בבית המקדש. בסמל של מדינת ישראל יש ענפי זית. מהזיתים הכינו שמן למנורה. ענפי הזית הם סמל לשלום. הם מזכירים את עלי הזית שהביאה היונה לנוח אחרי שנגמר המבול. הימנון מדינת ישראל. לכל מדינה יש שיר מיוחד לה. השם של השיר הוא הימנון. להימנון של מדינת ישראל קוראים התקווה. כששרים את ההימנון עומדים ישר ולא זזים.